היום קיבלתי מהוריי מתנה נפלאה, את חיי. הם עדיין אינם יודעים זאת, כשידעו ודאי ישמחו. אני כבר בן שבוע ימים ומתפתח מהר. אני כבר בן שבועיים, אמא עדיין אינה יודעת על קיומי. כבר מתפתחת אצלי מערכת הדם. נדמה לי שהיום אמא התחילה להרגיש שנוצרתי. היא סופרת את הימים. לו רק יכולתי לפתוח את הפה שנוצר לי השבוע, הייתי זועק, אמא, אני כאן! אני כבר בין 4 שבועות, יש לי לב קטנטן. הוא פועם ומזרים בי דם. איך הזמן רץ מהר? חלפו עוד 2 שבועות. יש לי מוח ואני מתנועע. יש לי ידיים, רגליים ואפילו אצבעות קטנות. אני כבר בן 8 שבועות. יש לי מערכת עיכול ואפילו כבד. אמא כבר יודעת עליי. חשבתי שהיא תשמח, שהיא תהיה מאושרת, אבל אמא מתוחה. חלפו 10 שבועות. היום, באולטרסאונד, אמא ראתה אותי. לו ידעתי שמצלמים אותי, הייתי מחייך. אבל אמא החליטה שההיריון לא רצוי. אילו רק ידע שההיריון הזה זה אני. אמא, את לא רוצה אותי? היום הלכתי עם אמא לוועדה להפסקת הריון. תוך דקות חרצו את גורלי. למה לא היה לי סנגור? יש כבר מועד להפסקת חיי. אני חש אומלל, חסר אונים. מה? אני פחות מפרח בר מוגן? הלוואי שמישהו יסביר לאמא מה היא הולכת לאבד, ואולי גם לב רחום שיסייע לה. הלוואי. בבית החולים כבר ממתינים לאמא ולי. היום זה היום האחרון שלי, הטיול האחרון שלי. אימאלה, תני לי חנינה, בבקשה. לא תצטערי לעולם. אימא, גם אני רוצה לחיות.